יש כזה רמה של אי ודאות. זאת אומרת, יום אחד יכול להיות טיסה, ויום אחרי זה אין טיסה. עשרות אלפי מושבים שמתבטלים מדי שבוע. זה הייתה אמורה להיות טיסה עם כל הבורד, ממש שבוע הבא, ובגלל כל הסיפור הזה שאין בעצם מחצת כל כך מישראל, אז דחו לנו הטיסות, אותו רגע כל הסיור הזה בוטל, זה בעיה קשה מאוד. אי אפשר לנהל גיוס, כי אי אפשר לדעת אם יהיה לו טיסה בדיוק מתי שיש לו פגישה עם משקיע. מתוך יותר מ-100 חברות תעופה שפעלו כאן בקיץ שעבר, כרגע פועלות כרב. צליתי את הסטארט-אפ שלי באנגליה, פתחתי סניף בישראל לפני 3 שנים, נטו מתוך ציונות, בהנחה שאני מגיעה לצוות הבריטי שלי כל 6 שבועות. קרן עם קו אידיאולוגי ציוני מאוד חזק, 80% מהמשקיעים שלנו אמריקאים, 100% מההשקעות שלנו הם חברות ישראליות. והאתגר שהם לא יכולים להגיע לפה, ואנחנו לא יכולים להגיע אליהם, מאוד מאוד קשה. היו כבר 2 כנסים בארצות הברית שהפסדתי פשוט כי לא היו לי טיסות, ואם היו, אז הם היו במחיר של מעל $10,000 לכרטיס. גם להגיע לארצות הברית נהיה הרבה יותר מורכב, וכל הטיסות הרבה יותר יקרות. כל החברות האמריקניות לא טסות לארץ. אז המשקיעים כבר שאלו, את מתכוונת לחזור ללונדון? כאילו יש ממש דחיפה של חזרה. שני חבר'ה תפסו איזושהי טכנולוגיה, מגייסים כסף מהאיחוד האירופי, מגייסים כסף מקרנות מצוינות. המנכ״ל כבר עזב, נגיד, בקיץ. או משהו, באמצע שנה COO נאלץ לעבור לחוץ לארץ. נאלצנו להגדיל את התקציב שלנו, ממש ממש הוצאה שלא תוכננה. את החברה עם אנשים שטסים למקומות כמונו, זה מייקר לך מאוד לתקציב הנסיעות. חלק מהחברות כבר הודיעו שהן יחזרו רק באביב 2025. ורואים את זה שישראל הפכה מהמקום הכי חופשי והכי אפשר לעשות את הכל פה ולהגיע לכל שוק, ועכשיו אנחנו לא יכולים להגיע לשום מקום. אנחנו די תקועים פה. אנשים מבינים, אנחנו די תקועים בישראל. קטסטרופה, כאילו אין מילה אחרת.